קריאת קודים בתורה מאוד מעניינת, אפשר להיות במרכז, אחת מופיע, משיח יעבור, כמובן התקווה שיעבור, רק המעניין שמופיע כל זה וכמה פרקים כף ג' עד קפה בספר ויקרא, אבל המעניין ביותר כמובן שמה שחוצה פה את משיח יעבור זה השנה הזאת, מוצאי שמיטה, תשפ"ג, כן, זו השנה שבה ראוי המשיח לבוא, מוצאי שמיטה, ומופיע פה מאוד מעניין, משיח יבוא תשפ"ג, מעניין שזה חוסה את ההופעה הזאת, משיח יבוא, תעשו משמעותי, ו... המעניין כמובן הפסוקים שכולם קשורים באמת לשנה, חודש השביעי כמובן שעניין של ראש השנה שהתחילה בשנה מוצאי שמיט, יחד עם זה יש פסוקים מעניינים של גאולה, יגלנו עוד דודו בן דודו, מה שכבר ידע, מובל הטורים, חיים. כתוב דודו בלי ור, כבר כאילו זה דוד או בן דוד, בכל סייבו משיח, כן. תשעים פגימה, כפי שאמרנו, זו ההבטחה. זה מעניין שאנחנו עכשיו בשנת יובל, כן, כלומר, לפי, בדרך של החשמל מביא, לפי החשבון, בשנת יובל, לפי שיטת רבי יהודה. כל זה מעניין ביותר, כפי שאמרנו, שטבלה, יש בה מאוד ללמד, שרואים פה את ההופעות האלה, והעיקר מה שמופיע פה, אם בחוקותיי תלכו, תמצא תשמור, ועשיתם אותם. זה התנאי כמובן לגאולה. עוד התהליך מעניין, שיש פה גם את השביעית, שרת לחשיבה, שבעה שנים, וכמובן שה... הרעיון של שמיטה ויובל, שזה זמנים של גאולה, אבל כל זה כמובן תלוי בשמירת המצוות והחוקים. כן, טבלה מעניינת ומאוד משמעותית, כשכולה מופיעה רק בכמה פרקים בספר ויקרא, מכף ג', חלק מכף ג', כף ד' וחלק מכף ה', כמובן שזה עושה את הפרה. זאת אומרת, מאוד מאוד משמעותית.